גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אני ממש מתרגשת כי היום אני הולכת להראות לכם איך אני מאפרת את חברה שלי רוני שהסכימה להיות מצולמת בזמן שאני מאפרת אותה. היום אני גם הולכת להראות לכם איך אני משתמשת בפלטה The No Brainer בגוונים Medium Dark על רוני, כי זה בעצם הפלטה שאני חושבת הכי תתאים לה, ואני חושבת שיש הרבה נשים בארץ שלא כל כך בטוחות איזה פלטה יותר מתאימה להן. אז אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את האיפור הזה על רוני, תמשיכו לצפות. אז כמו רוב הנשים בישראל, לרוני יש אור מעורב עד שמנוני, אבל סופר סופר מיובש, ולכן אני משתמשת בפריימר אויל, בעצם שמן שיגרום למייקאפ להחליק כמה שיותר יפה על אור הפנים מעל, ולא יתפס לאזורים המיובשים. מסביב לעיניים אני משתמשת בקרם הזה של לוריאל, זה הליפט, אני מוצאת שהוא טיפונת ממלא גם טמטוטים בצדדים של העיניים, ולכן אני אוהבת את זה מתחת לקונסילר. כדי לתת קצת גלו, אני משתמשת ב-Illuminating Moisture Balm של בובי בראון, זה בעצם קרם לחוט שיש בתוכו גם גלו, ובאמת נשים שרוצות לשים מייקאפ ויש להם אור קצת מיובש ורוצות שהמייקאפ לא יראה כל כך מט על הפנים, אז זה אחלה בסיס. בשביל להגיע בדיוק לגוון והכיסוי שאני רוצה, אני מערבבת בין שני גוונים, אבל כמובן you do you ותשתמשו בגוון שלכם, במייקאפ, אבל ככה זה מעברים מקצועיים, אנחנו לא מחזיקים כל גוון, אנחנו מערבבים, אז גם בקונצילר אני פה מערבבת טיפה, אני שמה גוון שהוא קצת יותר קטמטם באזורים הקיים מסביב לעין, ואני משתמשת באזור הבהיר יותר כדי להעיר את הפנים. לבסיס על האפף כדי שהצלליות לא יזוזו וגם כדי שינטרל את כל הגוונים שיש על האפף, אני משתמשת בפיינט פוט בגוון ליין לו, וכמובן הפלטה, the game changer, וואו! רציתי ללכת על לוק שמופר אבל לא כבד, ואני חושבת שבאמת יש הרבה אנשים שמפחדים בלהשתמש בוורוד על האפף, בעיניי זה מושלם כצבע מעבר, ובאמת רציתי לוק שהוא די פשוט גם, כי על הדרך רציתי ללמד את רוני איך היא יכולה לעשות לוק, אז השתמשתי, כמו שאתם רואים, רק בשני גוונים על האפף. לא, שקר, הנה, השתמשתי גם בחום, כדי לתחום את קו הריסים, שיקרתי, אני מצטערת, לפעמים אני משקרת קצת. סתם, זה בא מחוסר זיכרון. אז תחמתי לה את קו הריסים עם צללית, כדי שזה לא יראה חזק מדי, ומסקרה, אני משתמשת במסקרה של סמשבוקס, אני מתה על המסקרה הזו, היא ממש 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 טובה. בעצם כשעושים את הליפט הזה בסיומת של העיניים עם הצלליות, אתם יכולים לראות, זה באמת נורא נורא מחמיא, באמת לכולם. וכדי לסיים את הלוק הזה, לקחתי טיפונת מהחום ותחמתי את קו הריסים התחתון, מעט פודרה, כי כמו שאמרתי, האור פה טיפונת מיובש, אז אני לא רוצה שזה ייראה ממש קייקי, אבל מצד שני אני כן רוצה לייבש את המייקאפ. מדביקה כמה ריסים בודדים, כדי לתת למראה קצת יותר וואו אפקט, ואנחנו נעבור ל-No-Brainer בגוון Medium Dark. אני לוקחת את הגוון להצללה ניירובי, הוא מאוד מאוד כהה, אז לוקחים ממש ממש מעט, ועושים בעצם את ההצללה. אני בטוחה שיש המון נשים שהיו מאוד אוהבות את הפלטה הזו, אבל משום מה הן חושבות שזה כהה להם מדי, ובאמת רציתי להראות לכם שהפלטה הזו היא מושלמת על רוב גווני האור, במיוחד אם אתם אוהבות את מראה השזוף. אז עם הגוון מלדיבס, אני בעצם משזפת את כל הפנים ונותנת את ה-J-Lo Glow הזה שכולנו כל כך אוהבות. אז גם אם את לא כהה, לא לפחד מהפלטה הזו, היא מושלמת, כמו שאמרתי, אפילו אני מתאפרת איתה, ואני, כמו שאתם יודעות, לא כהה בכלל. עם הגוון תל אביב, אני נותנת לה בעצם את הגלו התל אביבי, שאני כל כך אוהבת שדיברתי עליו בסרטון שהצגתי לכם את הפלטות, תראו איזה יפה זה, ואני משתמשת בסומק טוקיו היום, עם זה באמת יד עדינה, כי אני לא רוצה סומק חזק מדי עם המראה העדין שאני עושה לה היום. נעשה קצת הערות עם הגוון אמסטרדם, שזה גוון שמפניה כזה, מחמיא באמת לכולם, ולצערי אני לגמרי לא שמתי לב, אבל לא צילמתי את הסוף של הסרטון, אז בגדול סיימנו גבות, מרחנו טיפונת אודם עדין, וזהו, ככה סיימנו.